עוד פעם? ספטמבר 1930, אני מדבר חזק ואתם תתארגנו תוך כדי. ספטמבר 1936 מגיע לחיפה הבחור הזה, קפטן בדרגת סרן, צ'רלס הורד פינקט. את המשך האינטרודקשן אני אעשה תכף, אני לא רוצה לבזבז, אני רוצה לנצל את השעות האחרונות של האור לפני שנסביר מי הוא ומה הוא ואיך ולמה הוא הגיע לכאן, לעשות איזושהי סריקת נופר. את הפרטים הבסיסיים רובכם יודעים, הורד וינגייט הופך לידיד הציונים ב-1938, הוא מגיע לשיא המפעל שלו בארץ ישראל, שזה הקמת פלגות. רוב ההיסטוריונים מעדיפים להגיד פלגות בלילה המיוחדות, שאיתם הוא יוצא למבצעים נועזים ועושה איתם פעילות יוצאת אופן עם השפעה רבה. במינימום נפגעים. קומנדו. משהו, כן, באמת מדהים מדהים, נדבר על זה בהמשך. רגע, בואו נבין למה אנחנו כאן, למה בחרנו לעשות את הסיור הזה בעין חרוד ולמה בחרנו להתחיל מהתצפית הזאת. פלגות הלילה, תכף אנחנו נרד לעין חרוד ונראה את הבסיס, אנחנו נראה את המפקדה, את המבנה עדיין נשאר, אנחנו נראה את הבמה שווינגייט עשה שם קורס בסמלים עבריים, שזה גם כן אירוע יוצא דופן, זה אמור להיות הבסיס לצבא העברי, ואנחנו גם נראה מתחת לבמה היה את המחנה של פלגות הלילה. ולמה אנחנו מתחילים בתצפית כאן? כי מהמקום הזה, אני חושב שזה אחת הנקודות תצפית, אני לפחות לא מכיר נקודת תצפית יותר טובה שרואים ממנה כל כך יפה את מרחב הפעולה של וינגייט. אז אולי זה מקרי ואולי לא, שאין חרוד, היא פיזית נמצאת במרכז הפעולה של וינגייט, ככה ניתן ככה כמה דוגמאות, כמה המרחב הזה מכסה לנו. אז הנה מולנו היה פעם על ה... כפרים בשם נוריס ומזר, נוריס קצת עוין, מזר מאוד עוין, שם נערכו פעולות תגמול. מעבר למחצבה שם, יש כפר שנקרא מוג'דה, ומוג'דה גם שם הייתה איזושהי פעולה, אם כי לפי התיאורים זה מוג'דה אחרת שקצת יותר פנימה ולפי זה מטופס, אבל כך או כך זה חלק מזירת הפעילות. עוד שם, מעבר לבית שאן, יש את טירת צבי, שלפני פלגות הלילה וינגייט מוציא אותם לכל מיני מבצעים. בצד מערב פעולה גדולה היכן שהיום מושב היוגב, הכל בטווח של עד 20 קילומטר מאיתנו. בתבור שני מבצעים של פלגות הלילה, ואחד מהם וינגייט בעצמו מבצע, המבצע השני תגמול על ליל טבריה. ויותר חשוב, אנחנו, זה מה שאנחנו רואים מכאן, ואנחנו תכף גם נדבר על ההקשר התנכי שבגללו וינגייט מגיע לכאן. זה לא פחות חשוב, מדברים על וינגייט, אי אפשר לדבר עליו בלי התנך. הקשר של וינגייט עם התנך זה היה משהו כמעט איזשהו קשר גורדי, והאמונה שלו בתנך זה משהו, בלי להבין את זה קשה מאוד להבין את נפשו של וורד. על הקשר של וינגייט גם לתנ"ך, גם לצפית הזאת התנ"כית, גם אנחנו נמצאים במקום תנ"כי, אם זה הכפר שונה, רואים רק את הפעטים שלו, לא, אפילו קצת מוסתר מאחורי הגבעה, ושם יש את תל ישראל, מתחיל להמשיך, אבל זה ממש שם. והכי חשוב מבחינתו של וינגייט, שגדעון היה הדמות הנערצת עליו, אז מעיין חרוד נמצא לא רחוק מכאן. עין חרוד קוראה עין חרוד משום שהתחילה במעיין חרוד לפני שהיא עברה לכאן, וזה עושה לה כמובן על וינגייט רושם עצום, לא לבוא לסתם יישוב אלא לעין חרוד. ננצל את הזמן, את השעה האחרונה, את כמה דקות האחרונות שלו, כדי לעשות סיבוב קטן מסביב לגבעה ולראות עוד כמה דברים על המרחב הזה, ואז נעשה, ואז נתחיל, בסדר שישב, ואז נתחיל מההתחלה. אחרי שניצלנו באמת את השעות האחרונות שלו, נחזור ונתחיל את הסיפור.
הסיפור שלנו מההתחלה. ההתחלה מבחינתנו זה ספטמבר 1936. מורט בינגה, קצין בדרגת סרן, בן 33. בהכשרה שלו קצין תותחנים והנדסה, בכלל לא קצין חיל רגלים, ולארץ ישראל הוא בכלל נראה נשלח על תקן של קצין מודיעין שמסתפח לחטיבה, שזה אתה יגיע לארץ. מי שהיה בצבא יודע שאין התאמנות יותר טובה בזאת להתבטל. גם אתה מסתפח ליחידה אחרת שבה לא כך מכירים אותך, וגם זו יחידה שבעצמה נמצאת בהתארגנות, וגם אתה מסופח כקצין מודיעין שאין לך חיילים לפקד עליהם. אבל וכך הוא מגיע לארץ ישראל, באמת עיתותיו בידיו. הוא צריך להמציא לעצמו במידה מסוימת את האג'נדה והתפקיד. הוא מגיע בספטמבר. הוא מגיע בעקבות המרד הערבי שמתחיל באותה שנה באפריל, אבל השלב הראשון האלים של המרד נגמר באוקטובר באותה שנה. זאת אומרת שהוא בא לאיזשהו שיא של מאורעות, הוא לא מעורב לחלוטין בחודש הראשון במה שמתרחש, אין לו שום השפעה, הוא לא גיבש לעצמו איזושהי תחילה, וכך הוא נכנס לתקופה של איזושהי רגיעה. בארבעת החודשים הראשונים שלו הוא נמצא במלון סבוי שמשמש כמפקדה הבריטית, והמלון הזה מוחקר לצרכים של קצינים בצבא הבריטי, שם יש לו חדר, שם הוא ישן. מורט בינגה, מורט בינגה הוא נשוי טרי לאישה יפהפייה שנקראת לורנה בינגה. כאן היא בת 30 בערך בצילום, אבל לורנה בינגה היא בסך הכל בת 17 על סיפון האונייה בחזרה מהשירות שלו בסודן באנגליה. היא נמצאת על האונייה עם אמא שלה, ובמקביל הוא קושר קשרי ידידים מופלאים גם עם לורנה וגם עם החותנת. הוא מתפעל לא רק מהיופי שלה, אלא איך נערה בת 17 יש לה כל כך הרבה עושר מוכני ותרבותי. היא מפסימה אותו באישיותה לא פחות מאשר במראה שלה. תקשיב, מי שעוד סמל מבינגה זאת החותנת. והחותנת באמת לא רק שהיא מאשרת את הנישואים, היא שומרת על בינגה על השרים בעד בנסיבות שלו. יותר אפשרות לבקר את על קשרים נפלאים. אחרי מותו של וינגט היא כותבת ספר שמוקדש לבחור הצעיר הזה, ליונתן וינגט, שלא זכה להכיר את אבא שלו. הוא מת כמה חודשים אחרי שאביו אורט ב-1944 נספה בתאונת מטוס בבורמה. ובספר הזה היא בעצם מספרת לו על אבא שלו, איזה אדם נפלא הוא היה. אז וינגט אומר ככה, זה עוד פן באישיות שלו, לבד. הוא מגיע בלי לורנה, הוא מגיע לאחר שלא מקבלים אותו לקורס פום, והוא למעשה רואה את הקריירה העצמאית שלו שזה כנראה נגמר. ואז הוא מנצל את המצב הזה שהוא מבחינתו כבר רגל אחת מחוץ לצבא. ויום אחד הקצין שאחראי על הקבלה לקורס פום, על המבחנים, זה גנרל גדול, מגיע לצפות בתרגיל של החטיבה שאליה אורד השתייך באותו זמן באנגליה. ואורד בשיא החוצפה עולה למקום איפה שיושב כל המטה, כל הקודקודים יושבים על איזה גבעה לצפות בתרגיל. הוא ניגש לשם, כותב את הדיבור שלהם באמצע, ניגש ישר אליו ומציג את עצמו: אני אורד בינגה, עברתי בהצלחה את המבחנים, מדוע לא קיבלתם אותי? הוא מספר לו על מי הוא ואיזה מבצע הוא עשה, הוא מוכיח אותו על הטעות שלו. אותו גנרל כל כך מתרשם מהחוצפה ומהתעוזה של הקצין הצעיר הזה, בסך הכל אז הוא לא היה אפילו סרן, שהוא אומר לו: ברגע שיתפנה איזשהו תפקיד מטה, אני אתן לך את התפקיד הזה, למרות שאתה לא עברת קורס פום. וככה עד היום האחרון וינגט למעשה לא ידע לעשות רוורס עם עגלה ממבצע סבתא, מי שלא מכיר. בכל אופן הוא מגיע לחיפה,
כקצין מודיעין סרן שמסופח לאיזושהי חטיבה שזה עתה הגיע. והוא נמצא בחיפה, ועל ארבעת החודשים הראשונים שלו בארץ אנחנו יודעים מעט מאוד. אנחנו יודעים מעט מאוד כי הוא טרם נפגש עם ציונים בשלב הזה, ולכן אנחנו הציונים לא כך מספרים, אנחנו לא כך יודעים מה עובר עליו בארבעת החודשים האלה. מה שבטוח לענייננו זה שאיפשהו באיזושהי נקודת זמן בארבעת החודשים הראשונים וינגייט הופך לציוני נלהב. איזה שנה זה? 1936, הוא מגיע בספטמר 1936. יש לנו שברי מידע, למשל וינגייט מספר שאחד האירועים שהשפיעו עליו, הקצינים באותו במלון סבוי, שוינגייט דרך אגב באופן כללי טייב את רובם, הוא לא היה איש חברה, הוא היה מסתגר רוב הזמן בחדר שלו. הוא קנה תנ"ך בעברית, מילון עברי אנגלי, והוא מתחיל ללמוד ככה עברית. הוא קורא המון, לומד את המצב בארץ ולצורך התפקיד שלו קצין מודיעין. ובאחת הפעמים הוא יורד לעיר התחתית כדי לתפוס שיחה עם איזשהו ערבי הראשון שהזדמן לדרכו, כדי לתרגל את הערבית שלו. והוא פוגש ערבי זקן קבצן, והוא קושר איתו שיחה, והערבי הזה אומר לו, לא תמיד היה לי, הייתי קבצן, היה לי אדמות. ווינגייט משתומם, אתה מכרת את האדמות שלך כדי להיות קבצן? הוא מספר לו, הכריחו אותי לקנות את האדמות. מה שסיפרו, הכריחו אותי למכור את האדמות. מה שהלך הרוח אצל האנגלים היה הסיפור, הנרטיב שהאנגלים סיפרו אחד לשני, זה שהצהרת בלפור הייתה טעות. האנשים שנתנו את הצהרת בלפור לא הכירו את הארץ, לא ידעו שיש כאן מיליון ערבים. היהודים הקולוניאליסטים גוזלים את האדמות של הערבים, מנצלים את קשרי, את יכולות המסחר שלהם, את הכסף הזר, בשביל להשתלט על האדמות של הערבים. ואז הוא קושר שיחה עם אותו זקן ואומר לו, אני מכרתי בכלל לא על היהודים, הכריחו אותי למכור את האדמות נציגים של המופתי. ואחר כך והכריחו אותו כמובן באמצעים של סחיטה למכור את האדמות האלה בזיל הזול. כלום כסף. בכלום כסף, ואחר כך הוא גילה שאת אותם אדמות הנציג עצמו של המופתי מכר ליהודים במחיר מופקע. וכך הוא מגלה שאי אפשר לסמוך על כל הקצינים הבריטים, לא משנה כמה זמן הם כבר נמצאים בארץ, אי אפשר לסמוך עליהם, את המידע שלו הוא צריך להשיג באמצעים אחרים. וככל שהוא לומד את הנושא, הוא מחליט שהוא ציוני. עוד משהו על הרקע של וינגייט. וינגייט גדל באווירה מאוד מאוד מיוחדת. הוא בא ממשפחה נוצרית מאוד מאוד אדוקה, של איזושהי אחווה כזאת שנקראת אחוות פלימות, אחווה מאוד מאוד פוריטנית. ההורים שלו היו מאוד מאוד אדוקים. גדל במשפחה מרובת ילדים, היה לו, הוא אחד מתוך שבעה אחים ואחיות, והם גדלים באווירה כזאת שספוגה בלמדנות בעיקר של התנ"ך. במקצועות אחרים כמו מוזיקה ושפות יש מורים חיצוניים שבאים ללמד בביתם, לא כי ההורים שלו היו מאוד עשירים, אלא כי הם פחדו שאם הם ישלחו אותו לבית ספר הם ייצאו לתרבות רעה. אז הם לומדים המון בתוך הבית, לומדים בעיקר מהאימא תנ"ך, הם למדו רק מהאימא תנ"ך וברית חדשה. כל בני משפחת וינגייט יודעים לצטט פרקים שלמים מהתנ"ך בעל פה. אבל וינגייט, למרות רצונם של ההורים, בסופו של דבר כששולחים אותו לפנימייה צבאית, אפילו ששולחים אותו לא כחניך פנימייה אלא כתלמיד יום כדי שהוא לא יצא לתרבות רעה, וינגייט באיזשהו שלב מתבקר. הרבה זה יותר חשוב להדגיש, כי הרבה פעמים שאומרים וינגייט הגיע לכאן עם מטען דתי, הוא היה איש דתי ובגלל זה הוא התחבר ליהודים, זה לא כך נכון. הוא לא הגיע לכאן בתור ציוני והוא גם לא היה דתי. מה שנשאר לו בכל זאת מהאווירה שהוא ספג בבית זה שני דברים. דבר אחד זה ידע עצום בתנ"ך, הוא מוציא את אנשי טירת צבי באיזשהו שלב לפעילות, ואנשי טירת צבי עמומים מאיך שהוא מצטט מהתנ"ך באותו שלב גם בעברית וגם באנגלית. אז נשאר לו גם את הידע בתנ"ך ואיזושהי אמונה כמעט לא מיסטית, לחפש מילה הפוכה למיסטית, משהו, אמונה, כאילו מה שכתוב בתנ"ך זה רלוונטי לעכשיו וזה אמיתי, משהו, אמונה מוחלטת בתנ"ך. ומה שעוד נשאר לו מהבית זה איזושהי אמונה וייעוד. מה זה אומר אמונה וייעוד? אמונה שלכל אדם יש ייעוד בחיים.
אלא שרוב האנשים או שהם לא מוצאים את הייעוד שלהם כי אין להם את האומץ לחפש, או שברגע שהם מצאו את הייעוד שלהם הם לא דבקים בייעוד שלהם כי אין להם את האומץ לדבוק בייעוד שלהם, כך שרוב האנשים מעבירים את חייהם בלי להגשים את הייעוד שלהם. ההרגשה הזאת מלווה את פינקט כל הזמן, ואז כשהוא מגיע לארץ ישראל, ככל שהוא רואה מה באמת המצב, יהודי, כל זה הוא יודע, יהודים כמעט שלא פגש מיוון, לא היו קשרים עם יהודים, אבל איך שזה מתחבר אצלו, ההיכרות עם התנ"ך, התחושה הזאת של הייעוד, ובאיזשהו שלב הוא מחליט שהוא ציוני, לא מפגישה עם ציוני, להפך, הוא מחליט שהוא ציוני, ורק ברגע שהוא מחליט עם ציוני, אז הוא מתחיל לגזור את המפגשים שלו עם הציונים. והאנשים הראשונים שהוא נפגש איתם, לא איתנו, שניהם התחרו בתואר הראשונים שגילו את פינקט, זה עמנואל ילן מילנסקי, איש שירות הידיעות, שהיה גם פרופסור בטכניון, ועוד בחור בשם דוד הכהן שהיה מנהל סולל בונים. האמת היא שלא זה ולא זה צודק, דרך איזה בחור שהיה גם כן, כנראה איזה סנדרס אחד, אני חושב שהיה החבר היחידי וינגט מבין הבריטים, הוא מבקש פגישה עם, כנראה עם ילן ואחר כך עם דוד הכהן, ותראו איך שדוד הכהן מתרשם מוינגט. כמובן שהוא היה מאוד מאוד חשדן, והוא שואל אותו האם הוא פגש ביהודים מימיו, ווינגט אומר לו פגשתי יהודים מעטים בחיי אבל הדתי נתונה בציונות. ודוד הכהן מקשה, והוא שואל האם קראת חומר על הציונות, ווינגט בנושא זה קיים רק ספר אחד חשוב, תנ"ך, ואותו קראתי בגלוי. עוד הוא מסביר לדוד הכהן, כי החשדנות, אתה יודע, אנשי מודיעין לא כל כך בקלות מתארים החשדות שלהם, בייחוד שזה היה דבר בלתי רגיל שבא קצין בריטי ואומר אני ציוני, אני רוצה לעזור לכם, זה משהו פנטסטי, זה לא קרה עד וינגט וזה גם לא קרה אחרי וינגט. ווינגט מספר לו, כאשר למדתי בבית הספר התבוננו בי מגבוה והביאו אותי לידי כך שרגשתי כי לא יוצלח אנוכי ובלתי רצוי בעולם. כאשר הגעתי לארץ ישראל מצאתי שם אומה שלמה אשר התייחסו אליה באופן דומה במשך עשרות דורות, בכל זאת בסופו של דבר לא הוגשו בעיניה. הם מהווים כוח גדול בעולם והרי הם בונים את ארצם החדשה, חשתי כי אני שייך לעם הזה. וינגט מעולם לא אומר אתם כשהוא פונה אל הלוחמים שלו בפלוגות הלילה או לאנשים שלו בטירת צבי או בחניתה, הוא תמיד אומר אנחנו. לפעמים הוא קורא לאנגלים, הוא אומר הם, וכשהוא מדבר עליו ועל היהודים, הוא אומר אנחנו. עד כדי כך הזהות שלו. עוד דבר, כבר אני לא יודע אם אמרתי, אבל מעט מאוד אנחנו יודעים על ארבעת החודשים הראשונים שלו. מה שאנחנו יודעים זה שאחרי ארבעה חודשים, הוא כותב מכתב לדוד שלו, רג'ינלד וינגט, שקודם לכן הוא משרת איתו בסודן, אדם שמאוד מאוד קרוב לוינגט. הוא היה מושל שם, לא? נכון. לא, כשוינגט היה שם, אחר כך הוא הופך להיות הנציב העליון של מצרים וסודן. בשלב הזה שהוא כותב את המכתב שלו, שהוא כבר הנציב העליון, והוא אומר לו כך. ואני קורא קטע קטן מתוך מניפסט של איזה שלושה עמודים שבו הוא נותן את המשנה לא הצבאית אלא הפוליטית שלו, הוא נותן דוח מצב על ארץ ישראל וגם מסקנות מה הבריטים צריכים לעשות. אם הבריטים היו מאמצים את הדוח של וינגט במקום את ועדת פיל, כל הגורל של ארץ ישראל היה משתנה כנראה לטובה. והוא כותב כך: נאמנותם של היהודים נתונה לאימפריה. היהודים הם אנשים העומדים בדיבורם, הם תמיד היו כאלה, למעשה זוהי תלונתם העיקרית של הנוצרים נגדם. ישנם 15,000 יהודים בעולם, ופלסטינה תוכל לקלוט הרבה יותר ממיליון תוך 7 שנים. 15 מיליון. ופלסטינה תוכל לקלוט הרבה יותר ממיליון מתוך 15 מיליון. הוא אפילו, הוא טועה בהערכה שלו, היום אנחנו יודעים שארץ ישראל יוכל לקלוט 6 ו-7 מיליון.
אין לך שמץ של מושג מה הם כבר עשו כאן. היית מתמלא פליאה למראה המדבר הפורח כשושנה, החקלאות האינטנסיבית בכל מקום, אנרגיה, אמונה, יכולת וכושר המצאה כאלה שהעולם עוד לא ראה. ראיתי את היהודים בקבוצות. אני מבטיח לך שהם יהיו כוח לוחם טוב יותר מזה שלנו. עלינו רק לאמנו, הם יציידו אותו. פלסטינה חיונית לאימפריה שלנו, האימפריה שלנו חיונית לאנגליה, ואנגליה חיונית לעולם כולו. הקטע השלם נמצא באחד הספרים שאברהם הקביה קרא. מומלץ מאוד לקרוא את הקטע השלם. התפיסת עולם של וינגייט, מה שהוא הצליח להבין בארבעה חודשים, זה מדהים. ובאמת וינגייט הוא לא רק מצביא, לא רוצה להעליב אותו, להגיד שהוא גם חצי פוליטיקאי, הוא פוליטיקאי וחצי. הוא יוצר קשרים גם עם הפוליטיקה, ולמעשה בסופו של דבר בגלל הנטייה שלו הפוליטית, אז הוא יוצר את הקשר עם אנשי השי, הוא קונה את אמונם. אחרי ארבעה חודשים הוא עובר למפקדה הראשית. קודם היה מסופר לחטיבה, עכשיו הוא עובר למפקדה הראשית בירושלים. לורנה אשתו מצטרפת אליו. הם שוכרים בית בשכונת תלביה, שאז הייתה שכונה נוצרית. שם הם חיים, יש לזכור, המצב באותו רגע הוא יחסית שקט, לא לגמרי שקט, אבל ועדת פיל נמצאת בשטח, וכל עוד ועדת פיל מסתובבת כאן, יש איזשהו אינטרס לערבים לשמור על איזושהי רגיעה. ווינגייט מנצל את הזמן בירושלים ליצור קשר לא רק עם אנשי שי ואנשי הגנה, שי ושירות ידיעות, אלא גם עם פוליטיקאים יהודים. הוא נפגש עם שרתו, הוא נפגש עם דוד בן גוריון, והקשרים הכי הכי אינטימיים יוצרים, הוא יוצר עם ויצמן חיים ומרה ויצמן. אשתו מתחבבת מאוד על מרה ויצמן, מתחבב מאוד על חיים ויצמן. מזמינים אותם אפילו לפרמיירה של הבימה של היכל התרבות, האורקסטרה, אני חושב שאחת ההופעות הראשונות של האורקסטרה הישראלית בניצוחו של טוסקניני. וינגייט שמה הם עורכים, וינגייט ולורנה הם עורכים של ורה וחיים ויצמן, ושם הוא מתערב בירושלים בפוליטיקה המקומית, וגם מתחיל את הסיורים שלו במרחב הזה. בקיץ 1937 הוא מגיע לדירת צבי, שם הוא בהתחלה הוא חושב שאולי שם הוא יקים את המפקדה הראשית שלו כדי להגן על חדירות של מחבלים מהירדן. בסופו של דבר הוא מבין שזה לא המקום הכי מוצלח, וב-1938 הוא מקים את המפקדה שלו כאן בנחרוד. לפני זה הוא יוצר גם קשרים מצוינים כאמור עם חניתה, מלווה את העלייה לקרקע של חניתה. וזהו, זה לגבי הסיפור, איך הוא יוצר קשרים עם הציונות, ועל ההמשך בקשר של וינגייט לנחרוד ועל פלוגות הלילה. אנחנו נרד למטה ברגל, נשארנו שני רכבים בסוף המסלול, אז אל תיקשרו לרכבים שלכם, אנחנו נרד מפה בערך, סך הכל במצטבר יש לנו איזה קילומטר הליכה, אבל הוא כולו בירידה, אז אין לכם מה לדאוג. ואחר כך נקפיץ את הנהגים למעלה. וינגייט הגיע לכאן והקים את המפקדה שלו. המבנה הזה הוקם כבית המוסדות של הקיבוץ המאוחד. צריך להבין מה זה אומר. הקיבוץ המאוחד זה איזושהי תוכנית שהוגה נחרוד הגותה. בהתחלה נחרוד הוקמה כגדוד העבודה, ואז נהיה מזה הקיבוץ המאוחד, שזה אומר משקי לוויין בכל הארץ. אין חרוד, זה כאילו המשק הראשון, והרבה הרבה משקים שיוקמו עם אותה אידיאולוגיה, שהיו שותפים באידיאולוגיה. בהתחלה היה ויכוח אם גם הכלכלה תהיה משותפת, אם גם החשבון יהיה משותף, וזה הפריטו די בהתחלה.
אבל הקיבוץ המאוחד, עם כל מה שזה אומר, אותם משרדים, אותה אידיאולוגיה, אותם תקנונים חברתיים, רוחניים, תרבותיים, והמרכז יושב כאן בעין חרוד, בקומה התחתונה, אולי הכי חשוב, יש את הבית דפוס, שום מפית את המשנה, אבל גם המון המון סיפורת. אצל כולם, בספרייה הפרטית בבית, תיכנסו, תסתכלו על הספרים הישנים, ההוצאה הכי גדולה, בשנות ה-40-30 זה הקיבוץ המאוחד, והבית דפוס היה כאן, גם אחרי שהמשרדים עברו לתל אביב. וכאן בקומה אחת היה משרדים, ובקומה שנייה היה קורס למרכזי נשק, היו עושים. וזה, כל זה יושב בעין חרוד, לא סתם כי עין חרוד זה הקיבוץ הראשון של הקיבוץ המאוחד, וגם חלק גדול מאנשי עין חרוד עצמם פיזית, אנשים ששייכים לעין חרוד, הם גם ישבו במשרדים האלה. רוב ההוגים, הוגי הדעות והפוליטיקאים הראשיים של הקיבוץ המאוחד, פיזית גם גרו בעין חרוד, וזה יצר מתחים בין המשקיסטים. המשקיסטים זה אלה שאומרים, אנחנו עין חרוד, קודם כל צריכים לדאוג למשק שלנו, לבין האידיאולוגים הגדולים, פידלים, סבנטים ושלמה לוי ורבים אחרים שישבו כאן במשרדים וראו את האידיאולוגיה בקנה מידה הרבה הרבה יותר רחב. ואז עוד לפני וינגייט, כשמגיעים לכאן, שהבריטים רוצים לעשות כאן מפקדה, יש כאן כבר מ-36 שמבקשים את המבנה הזה, וזה היה ההזדמנות של המשקיסטים, האנשים שלובשים את הבגדי העבודה ועושים את הרוניות חליבה ברפת, מה שנקרא לדחוף את החזוק נקרא להם העסקנים. ולמה הם כל כך מקנים בעסקנים? כי לעסקנים יש אותו הרבה פעמים, ומטעם העבודה הם נוסעים לחוץ לארץ, ויש להם אשל, הם מקבלים אשל יפה מאוד, והם ישנים בבתי מלון, ושנקנה להם את ההזדמנות הזאת שהבריטים אמרו שהם רוצים חלק, קומה אחת במפקדה הזאת, אז המשקיסטים, זו הייתה ההזדמנות שלהם, והם כמובן אמרו כן, בסופו של דבר לקח קצת זמן, ומי שלוקח את המפקדה הזאת זה וינגייט. אז הנה גם קוריוז קטן, למה דווקא עין חרוד. יש את השלט פה. למה לא... מ-39, שימו לב, אין לי תאריך, אני צריך לדעת את התאריך המדויק שהוא עולה על אונייה עם לורנה לקייל, אבל זה פחות או יותר כמעט באותו, בהפרש של כמה ימים, מהספר הלבן. זאת אומרת שזה איזושהי החלטה מאוד מאוד מקבילה, להעיף מכאן סופית את וינגייט ולהכריז על הספר הלבן. וינגייט הוא הראשון, דרך אגב, שיודע על הספר הלבן, ככה הוא מאוד עסוק בפוליטיקה שם באנגליה, וזה מטריף אותו על דעתו, זה הרגע שבו הוא מציע לבגוד באנגלית לטובת היהודים, שהוא שומע... ומי מרסן אותו? ויצמן ידידו מרסן אותו. ויצמן אומר לו שזה לא יהיה מעשה נבון לעשות את זה. עכשיו, באופן כללי אפשר לומר על הבריטים, באופן מאוד מאוד סכמטי, שהשיא של שיתוף הפעולה בין הבריטים לבין היהודים עם הצהרת בלפור, הם שולחים לכאן את הנציב הראשון, היהוד הראשון, הרברט סמואל, שהוא יהודי יהודי, ולאט לאט הנציבים ששולחים לכאן הם פחות ופחות אוהדי הציונות. זה הגיע לשיא עם הנציב האחרון בקמייקל, שבן גוריון היה אומר את השם שלו עכשיו, אז לא יודע אם ממש נוזל לו קצת מהפה שהוא היה שומע בשם מייקל, וככה לאט לאט, זה מין באופן ככה הדרגתי, הבריטים בעצם לאט לאט, אפשר לומר, בגדו במדינה היהודית במקורות של הצהרת בלפור. הספר הלבן הוא לא בא לגמרי בהפתעה, קדמו לזה איזשהו תהליכים שככה שהספר הלבן הוא מעשה שלו. עכשיו לגבי וינגייט וברכות הלילה,
התאריך הרשמי של הקמת הפלגות זה 10 ליוני, והמשימה האחרונה שפינקט פיקד עליה זה המשימה הפשיטה השנייה בדבוריה, זה בשני, שלישי, פעילה מאוד ארוכה מבחינת הזמן שלה. חודם תקופה של פחות מ-4 חודשים, אם נעשה את כל השלבים של ההכנות, כבר ממאי תודה שנה, אז נגיע ל-5 חודשים בקצת, שפינקט פיקד על פלגות הלילה, 5 חודשים מתוך כמעט 3 שנים, אבל אלה ללא ספק 5 החודשים החשובים ביותר מבחינתו של וינגט פלגות הלילה לא היו רק איזשהו טיפול נקודתי בצינור הנפט או בבעיות ביטחוניות ספציפיות אחרות, אלא המוסד לצבא מקרים. וינגט כבר בפגישה הראשונה שלו עם עמנואל ילן מסתכל לו בעיניים ואומר לו, המשימה שלי היא לצאת לניצחון בראש צבא יהודי. את זה הוא אומר לו אחרי 3 חודשים בארץ. שצריך לזכור, ההגנה באותו הזמן זה ארגון מחתרתי שהנשק שלו בלתי לגלי לחלוטין. דבר אחד שלא דיברנו עליו בכלל, וזה מי זה האויב, מי זה אותם חבורה שאנחנו קוראים להם הכנופיות של גלית, שראוי למרבה גלית משהו. מבחינתם של הבריטים, אם אני אספר לכם לפני זה סיפור, ערן סער, מישהו מכיר, הוא רואה דרך מאוד דתית, לבד בפורסים של מורי דרך. כן. הוא מספר, ערן סער, שאת הקורס שלו הבריך לא פחות ולא יותר סדי בן יוסף. וזה היה לפני 30 שנה בערך, וביחד איתו בקורס היה יהודי בתי באותו זמן, ומי שלוחמי דשך הוא בסך הכל בני 50, פחות או יותר. והוא נתנו לו נקודת הדרכה, חניך בקורס, נותן לו מדי פעם להדריך, לתרגל הדרכה, והוא מדריך על משהו שקשור לתש"ח, ותש"ח גם היו כנופיות. והוא כל הזמן אומר את המילה כנופיות בהקשר של אותה פעולה של האויבים, וספר בן יוסף מתקן אותו, הוא אומר לו, למה אתה אומר כנופיות? תגיד, החמושים הערבים. תגיד, החמים הערבים. נקרא להם, או כמו שההיסטוריונים המודרניים קוראים להם, הבלתי סדירים או החצי סדירים, כל ההיסטוריונים המודרניים, בני מוריס ועמית השפירא ואחרים. והוא כל פעם אומר לי, בסדר, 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 וחוזר בסורות, יוצא לו על פעם כנופיות מהפה. בסוף הוא לא יכול יותר, הוא אומר לו, תשמע, אני לחמתי שם, הם היו כנופיות, אני לא יכול לקרוא להם בשם אחר. וזה כמי נוסף. גם הוא מתרגז בסוף, הוא אומר לו, אתה יודע מה? אז גם אתה חתיכת כנופיה. פה אני בחברת טובה, אף אחד לא ישיב אותי שאני אומר, אף אחד לא יקרא לי כנופיות, בסדר, אני יכול... למה אני טוען שכן צריך להגיד כנופיות? מבחינת הבריטים אפשר להגיד שכמעט אין שום הבדל. ההגנה זה מחתרת, הבריטים הם גם, הערבים הם לא חוקרים, הערבים פועלים מתוך כפרים, אין להם בסיסים, אז מה, גם ההגנה פועלת מתוך קיבוצים, גם המטות של ההגנה בחיפה, בתל אביב, בירושלים, גם כן מוספות במקומות אזרחיים, גם הנשק של ההגנה הוא בלתי חוקי, ונכון שב-1936 יש יותר ויותר מגויסים בנותרות יהודים, בעקבות המרד הערבי, יותר ויותר יהודים מועסקים בעיקר במשטרת היישובים הנותרים, יש יותר ויותר יהודים עם נשק חוקי, אבל במקביל חיל הספר העבר ירדני שגם שומר על כל המרחב הזה שמהמערבי ממערב לירדן, מהכינרת וים המלח, הוא מעסיק ערבים. וכמו שהערבים, הנאמנות שלהם היא כפולה, ערבים מלוביה, כפר מאוד אוריין, ליד צומת גולני, משרתים בחיל הספר ועם הנשק החוקי שהם מקבלים, הם עושים פעולות חבלה. אבל אותו הדבר, אפשר גם להגיד על היהודים, הנותרים שהנאמנות שלהם היא כפולה, והם גם נאמנים, או בעיקר נאמנים, להגנה. מה בכל זאת העובדים? וזה לא... זה כבר פירוש שלי, אתם יכולים להסכים איתי ואולי לא, למה הם כנופיות בהגנה לא לדעתי? ההבדל הוא היחס לאוכלוסייה המקומית. כשהפלמ"ח, לדוגמה, שהיה מחתרת, רוצה להתיישב כאן בעין חרוד, מזמינים אותו לעין חרוד ויש הסכמים, רק אומרים איפה הם ישנים, איפה הם אוכלים, מי עושה להם תפיסה. כשהכנופיה רוצה לבוא ולהתיישב בדבוריה, הם מגיעים בלילה
הם ניגשים למוכתר, אומרים לו שלום, הגענו, תחביא אותנו ותדאג לנו לאכול. ולא תמיד הדרישות האלה נגמרות כאן, לפעמים אחרי כמה ימים הם גם מפתחים איזושהי תאווה לכמה מהנערות בכפר, והם נמצאים שם כנגד רצונם הרוב של הכפריים, ולכן אפשר לקרוא להם כנופיות. הם באים כמו כנופיה, משתלטים על הכפר כמו כנופיה, וככה הם פועלים. חמאסניקים של היום. עכשיו, צינור הלב, תשימו לב, ככה זה נראה שמחבלים פה, ככה נראית פעולת חבלה שכנראה אין שלה, הם ידעו והם ראו את זה כולל, הספיקו לצלם, אבל כנראה את נפגעה לא הספיקו לתפוס. איך מחבלים את זה? תראו את הסילון הזה, יש רק דרך אחת. יש שיבר שנמצא בעבר הירדן, עם הכניסה של הצינור בעבר הירדן, ליד ג'סר המג'מה באזור גשר, ועד שכל הנפט לא זורם בצינור, אי אפשר בכלל לכבות החבלה, היא עצומה, זה דבר שהבריטים לא יכולים לסבול. מהרגע שווינגייט מגיע, מגיע לאיזה סי שמבוצעות בשבוע אחד יותר מזה 8 חבלות, וכשווינגייט מתחיל לפעול באיזשהו שלב כעבור זמן לא רב, מספר החבלות יורד לאפס, אי אפשר יותר לחבל בצינור הנפט. עוד דבר ראוי לציין, במהלך הפעולות של ווינגייט נהרגים, ככל הנראה כמה מאות בודדות של אנשי כנופיות, אי אפשר לדעת את המספר המדויק, כמה בריטים ויהודים נהרגים במהלך הפעולות האלה? שניים. אחד בריטי ואחד יהודי, באותה פעולה בדבוריה שגם ווינגייט נפצע שמה. ואנחנו יכולים גם להגיד מצד שלנו שמי שאשם במחדל שקרה שם זה בריטי לא ממושמע, שאני חושב שאפילו סופח, הוא לא היה לו כמו שווינגייט, אלא סופח לאותה פעולה. היה לו קו, הוא לקח בקיץ הערבים ישנים בגרנות למעלה, הם עברו ליד איזה גורן, לקח איזו סמיכה לבנה, ואז כשראו פתאום דמות לבנה בתוך השורות, אז התחילו לראות ככה, ווינגייט נפצע ככה, ובתוך ה... הפעולה שנוצרת... חשבו שזה ג'ין. זה ערבים, אבל חשבו שזה ג'ין, אבל לא, זה המדען, העיר, בגלל שיש לנו. שני מוצגים עיקריים יש בתערוכה שמסך הכל בעל שנתיים, היום אנחנו עושים יום שרפי יש בו יום וינגייט, השלישי. ולכל יום וינגייט, ב-1913, עושים את התערוכה הזאת. ב-2013. זה אקדח שווינגייט נותן לאמנון סקוצקי מנהלג מהביצים הראשונים לפלגות שלו. הישראלי, דרך אגב, הבכיר ביותר זה בחור בשם ישראל קאמי. הוא היה הבכיר ביותר מבין הביצים היהודים. הוא קיבל את עצמי לשבח, אחד הגבוהים ביותר בצבא הבריטי, על אותה פעולה בדרכויה, ושם הוא גם מציל את וינגייט, הוא זה שככה... בתושייה שלו, מציל אותו ולוקח ממנו את הפיקוד על המבצע. באופן חלקי גם וינגייט, חיוור פרוסית, מעבד דם, ממשיך לפקד על המבצע ולא מסכים שיפנו אותו, והוא נותן לישראל חרמי את הפיקוד. שניהם מקבלים בסוף, הוא ממליץ על ישראל חרמי, אבל שניהם מקבלים דור משבח. המוצג השני שיש כאן זה תנ"ך, מוצג מאוד מיוחד, תנ"ך של אורד וינגייט, שאותו מפניה לארץ לורניה, אשתו במלחמת העצמאות. היא אומרת, אם וינגייט זה היה חלום שלו, להשתתף במלחמת העצמאות, לפקד במיליון מפקד במלחמת העצמאות, וינגייט לא זוכר לזה. אבל לורניה באה בשמו, והיא שומעת שבאותו זמן יש יישוב בשם רמות נפתלי, שאחד מהגרעינים המייסדים שלו זה יוצאי הפלגות. והיישוב הזה, רמות נפתלי, נצור בזמן המלחמה. הצבא לבנוני. היא רוצה להביא להם את התנ"ך, ויש עם כאן שתי גרסאות. גרסה אחת אומרת שהיא השאירה אותו בעלת השחר, ששם האנשים שבילדים ברמות נפתלי עלו באופן זמני בעלת השחר. גרסה שנייה אומרת שהיא עולה על מטוס, ועלים אותה בזה מטוס פייפר, רמות הסכנות, התחיל ברפי הפי התנ"ך, והם זורקים תנ"ך לאנשי רמות נפתלי. אז זאת התערוכה שזו, אני מאוד שמח שעברתי לכאן.
אתם צריכים עוד איזה 5 דקות להסתכל על התמונות ככה, אתה פה? אנחנו תמיד סופרים את ההצלחות, אבל על כל ההצלחה חייב להיות גם כמה כישלונות. למה לא יודעת? היה לו איזה פנטזיה לקום עם שספרות כמו גידון, זה לא יצא את ה... איזה קוריוס קטן גם עם שספרות, מביאים לו חצוצרות, מביאים כמו מילה כמה גזר של חצוצרות, מביאים שספרות, מביאים שספרות, אבל לא נפתחים איזה שינוי של... לגבי הצינור הנפט העיראקי, מי שזוכר במלחמת המפרץ, כל פעם היו מראים לנו את הבסיסים שמהם יורים עלינו את הסקאדה, ואיך הם נקראו H1, H2, H3. H זה חיפה, אותם בסיסים של צינור הנפט, הולאמו על ידי העיראקים והפכו לבסיסים לירי של סקאדה. יכולים להגיד לי על הרים ידיים ששומעים אותי נהדר, יפה, זה פנטסטי. רעיון טוב. ככה כמה קטעים שקשורים לתקופה הפרטיזנית של וינגייט, לפני הפלגות. אז הוא מגיע לחניתה, לאזור חניתה, ובונים שם את גדר הצפון. ויש שם, הוא מגיע ככה כולו מזיע מאיזושהי פעילות שהוא עשה, ריגול או וואטאבר, נכנס לאוהל ובאוהל יושבים, יש שם איזה ועידה של המחלקה הבריטית לעבודות ציבוריות עם אנשי סולל בונה שהם הקבלן המבצע של גדר הצפון. וינגייט נכנס ו... לפתע הוסתה עיריית האוהל, מצפץ ראשו של גבר מגודל זקן פרא, משעמד האורח על המעמד נכנס לאוהל, נתייצב במרכז קוף קומה וסקר במבט קר את פני הנוכחים. הוא פנה לדוד הכהן, דוד הכהן זה מנכ״ל סולל בונה, סליחה, התואי להראות לי את המפות, אמר ויצא. דוד הכהן יצא בעקבותיו, אנס, שב וסעד עמנו. ווינגייט עונה, אינני יושב לשולחן אחד עם שונאי ציון, אני מתכוון לבריטים שיש בשם. הוא מגיע לי, היישוב הראשון שהוא עושה בו איזושהי פעילות פרטיזנית שכזאת זה טירת צבי, אחד מיישובים, הפאזה הראשונה של יישובי חומה ומגדל, הוא קם בקיץ 1937. זה הקיבוץ הדתי הראשון, טירת צבי, הוא מגיע לשם ואומר להם, ככה מוציא אותם לתדריך לילה, מוציא אותם לאיזה ציור לילה ואומר להם, אחרי הפסקה של 2000 שנה, אתם הלילה יוצרים את הגרעין של צבא ישראל המתחדש. אנחנו נציב מערב בדרך של מעבר הכנופיות מעבר הירדן לשומרון. צריך לתת למסתננים להתקרב עם מגע יד, ואז נתקע את הרובים בגופם ונלחץ על הידה. זה לא היה נורא חוזר. למד בעיניים. הוא לא, באותו לילה הם לא נתקלו. בהרבה מקומות הוא אמר שהאידיאל בלוחמת לילה זה לראות, זה לדקור עם הכידון בכלל, לא לראות. וכמובן שעל רקע הזה אנחנו תכף נזכיר את חיים שטורמן, אנחנו נזכרנו את חיים שטורמן, ראינו שם את התמונה של חיים שטורמן, ואנחנו תכף נראה את הקבר של שטורמן, ושטורמן היה ידידו הטוב ביותר של וינגייט, נתפתחה ביניהם הערכה עצומה, למרות ששטורמן לא ידע אנגלית, וינגייט ידע כמה מילים בעברית, והם שניהם, השפה המשותפת שלהם למרבה האירוניה, זה ערבית. אבל יפה אמר עידו, הוא אומר לבריידן באיזשהו שלב, הסגן שלו, מה אתה כל כך הרבה עם השטורמן הזה? אתם כל הזמן הולכים ושותקים. הוא אומר לו, נפלאה שתיקתו של שטורמן מפטפוטים של אנשים אחרים. צבי ברנר, שהיה אחד הלוחמים החביבים עליו ביותר, הוא פוגש אותו בחניתה, וברנר שידע מצוין אנגלית. סליחה, עוד קודם, באפיקים, לפני חניתה. הוא עבר מטרת ניצחון ובאפיקים, שם הכיר אותו. קראתי גם איזשהו מקום שיכול להיות איזו שגיאה שהוא... כשהוא בא לחניתה, הוא היחיד שהוא מזהה שם, והמחיד שמכיר אותו. יכול להיות, לדעתי הוא פגש אותו עוד קודם לכן, כשהם מאפיקים הוא בא לטירת צבי, אבל לא חשוב. נכון. וינגייט כותב, ברנר כותב על וינגייט בעצמו היה החייל המרושל ביותר שראיתי בצבא הבריטי. שערו לא היה מסוגל.
מסופר, הוא לא חגר את חגורת הקצינים הרגילה, סם בראון, הוא לא היה בו אותו ברק חיצוני שפה הגיעה את הקצינה הברית. דיין כבר אמרנו, וזה מה ששייך לתקופה, ככה הכיסים רציתי לחסות יותר את התקופה הפרטיזנית של וינגייט, שהיא ארוכה יותר מבחינת הזמן מהתקופה של פלגות הלילה. אותו תקופה שהוא מגיע ככה עם הרכב שלו, יום אחד הוא צץ ככה, פתאום צץ באיזשהו יישוב, בדרך כלל יישובי חומה ומגדל שזה אתה הוקמו, ומוצא את החבר'ה לאיזושהי פעולה לילית, בלי אישור של הבריטים. והנה אנחנו מגיעים לפלגות הלילה, שהפעילות שלהם מתחילה ביוני, ובספטמבר יש איזשהו פיק, איזשהו סי של הסיים, שווינגייט מקבל את האישור לעשות, להוציא קורס לסמלים עבריים באופן רשמי, non-officer commercial course, זאת אומרת קורס משקים, אבל וינגייט קורא לזה קורס קצינים, וזה מבחינתו. הקורס הזה נפתח בי"ז באלול, ה-13 לספטמבר 1938, יום למחרת, זה יום הרצחו של שטורמן, גם חג המשק של הבחרות, וזה יום הרצחו של שטורמן, ועל זה אנחנו נדבר... יחד עם כן. זה וינגייט בשיחת הפתיחה, וינגייט הוא כמובן המפקד והיוזם של הקורס. דורי, לימים הרמטכ"ל, הוא יהיה אחראי על החינוך. מישהו שלא להעיר על זה? דורי קשור לטכניון. כן. אח שלו היה פרופסור לכימיה. אז תמונה כזאת היא לא כל כך ברורה, אבל זה וינגייט, אברהם הקוויה, שהיה, הוא הגיע יחד עם דורי, הוא היה השליש של דורי, דורי מושך אותו לקורס, בגלל האנגלית המצוינת של הקוויה, בהתחלה היו עוד מתורגמנים, באיזשהו שלב וינגייט מסלק את כולם, רק אברהם הקוויה יתרגם אותי, והוא כל הזמן גם בודק אותו, הוא כל הזמן עושה לו גם extension, הוא בודק כמה הוא יכול... הוא מאתגר אותו, בהתחלה הוא משפט אחד ונותן לו לתרגם שני משפטים, בסוף הוא מגיע לזה שהוא ככה מדבר ברצף כמה דקות, ועם הקצת עברית שלו אחר כך בו הוא מנסה ככה לבדוק עם התרגום של הקוויה מספיק אמין, והוא כל כך מתלהב מהקוויה שהוא נושך אותו אחר כך לתפקיד הבא שלו בסודן, בחבש, כשליש האישי שלו. הוא אומר השליש הוא בין היתר איש סודו של הקצין, הוא אומר, אני לא סומך על אף בריטי שיעשה את התפקיד הזה, והוא דורש שהקוויה יבוא מישראל כדי למלא את התפקיד, ויש לקוויה גם כתב על זה ספר מלכתי. אז הקורס מתחיל ב-9 לספטמבר, וזה היה אמור להיות הפיק של הפיק מבחינתו של וינגייט. הוא אומר, אנו מקימים כעת את המסד לצבא הציון. זה בשיחת פתיחה, יושבים שם גולום וכל ראשי ההגנה, ווינגייט אומר מילים שהם בעצמם לא מעיזים לחלום עליהם. עת קשה הגיעה, ועל כל שוחרי החופש להתאחד ולהכשיר עצמם ולעמוד בפרץ. עמכם שאני ידידו, הוא הסובל יותר מכולם. אם הוא ילחם, ישיג את עצמאותו בארצו, ובסיום הקורס הוא אומר, אתם החיילים הראשונים של הצבא היהודי. צבא, זה נגמר ככה בנקבה, היה לו נדמה שזה לשון נקבה, אז קורא לזה צבא יהודי. היה לו כל מיני, על תל יוסף חמור דיברנו? כן. הוא עשרת הדיברות שהוא נותן לסמלים, פיתקתי את הקטע, אחד הקטעים היותר יפים. הפגינו הבלגה במילוי צורכיכם. מתוך 10,000 מועמדים, באחר הגדעון 300 שלא היו גרגרנים. ראו את שלום רעיכם וטובתכם כקודמים לשלומכם וטובתכם. השתמשו בציודכם רק לצורך מילוי תפקידכם, והשתמשו בחסכנות, הימנעו מרשעות ואכזריות. על כושר הלימוד של היהודים הוא אומר, הבחורים שלכם לומדים במשך חודש מה שחייל אנגלי אינו מספיק ללמוד בשלושה חודשים. לעומת זאת,
מתווכחים עם בשלושה חודשים יותר משהטומי מתווכח במשך שלוש שנים. עשו לו מסיבת סיום פה בעין חרוד, בסופו ידעו שהוא הולך מהארץ. ובאיזשהו שלב ברייטן אומר לו, אתה רוצה שאני קצת יעצור, זה מתארך כל הברכות, הוא אומר לו, עזוב אותם, זה הספורט הלאומי שלהם, תן להם. עכשיו, מה זה המבנה הזה שאנחנו רואים כאן? זה נקרא הבמה המשותפת. היה ויכוח גדול להיכן היא תיבנה. כן, כן, יפה. מישהו יכול לתם להעיר כאן מוכנה, אז תודה רבה. הנה הבמה המשותפת, אני אעביר את זה ביניכם כי זה קטן, על רקע המחנה של פלגות הלילה שהיה כאן, כמו כל השטח הזה, היה המחנה של הפלגות, תעבירו את זה. היה גג רעפים? היה לזה גג רעפים, רואים את הגג, תסתכלו, לא רואים בחושך, אבל יש עדיין חלקים מהגג. היה ויכוח איפה היא תעמוד, אבל כמובן שאין חרוד, ניצחו בוויכוח הזה, כי אין מה לעשות, אין חרוד איפה המרכז היישובי מבחינה פוליטית, מבחינה מספרית. מה זאת אומרת? מה עושים שם? הפתיחה, בוא נגיד שככה, שבפרימיירה של הבמה שהייתה ממש כמה חודשים לפני שפלגות הלילה התיישבו כאן, שהקורס שבעצם וינגייט השתמש לבמה הזה כקורס סמלים, הם גם ישנו כאן הקצינים, המחנה היה למטה, וכלפי מעלה היה אמפיתיאטרון שפורק במשך הזמן, וכשווינגייט רואים אותו בתמונה מרצה, שהוא נמצא בתוך הבמה ומרצה, אז יש אמפי, כל השטח הזה זה איזה מין אמפי כזה גדול. ופה מתרחש הקורס סמלים שאורך 20 יום. הפרמייר הזה עם חנה רובינה, אני לא זוכר איזה הצגה, אבל זה מוסד מאוד מאוד חשוב שפעל בצורה מרשימה איזו תקופה, ואחר כך הוזנח וכך זה נראה היום. ביום יש שם איזה כתובת, כל שנה היו רושמים איזה כתובת, והכתובת האחרונה סתם איזה כתובת פורטית. זה בכוונה בלי חלונות? זה בכוונה בלי חלונות, כן, כי זה משמש כבמה. הבמה היא נמצאת בפנים, הקהל יושב איפה שהאזור החשוך. ולמה המבנה הזה כל כך גבוה, נכון, אקוסטיקה, ולמה כל כך גבוה? היה שם כמו באבים, הבמה התפאורה הייתה מתרוממת. והיה אנדרסטייג' מתחת לבמה, זה היה במה בזמנה מאוד מאוד מפוארת, קוריוז קטן, אנחנו לא יודעים למה, אבל לאחרונה עשה איזה מישהו עבודת מחקר על הבמה הזאת, הוא הלך לארכיון בעין חרוד לדלות מידע. מסתבר שבתוך גיוס התרומות מגייסים גם מהסוחרים בנוריס. הם תרמו כסף לבמה, כן, הם תרמו איזה 175 לירות ארץ ישראליות, זה על כסף גדול. לא יודעים למה ואיך. כי הם יהפכו לאויב גדול, ולא נראה לי שערבי יבוא לראות את חנה רובינה, לא ממש מאמין אותם. בואו נראה אם יש כאן עוד תמונות רלוונטיות. רגע, החלק הצפוני של הבמה היה בעצם פתוח. כן, כן, כן. המושבים של התיאטרון הכתוב. נכון, נכון. את התמונות האלה הראינו. חיים שטורמן תכף נגיע אליו. הלוויה של שטורמן. וזה לובה. אז בואו רק נראה אם יש לנו עוד קטע שקשור פה לבמה. ואם לא, אז... אוקטובר 1938, וינגייט עושה שגיאה טקטית. הוא יוצא לאנגליה כביכול לחופשת החלמה בעקבות הפציעה שלו בדבוריה. למה אני אומר כביכול? מתי הייתה הפציעה בדבוריה? ביולי. יולי, אוגוסט, ספטמבר, תחילת אוקטובר הוא יוצא לאנגליה, לא באמת בשביל להחלים, וינגייט לא דגל במנוחה ובהחלמה. אפילו כשהוא יושב במחנה שרפן, במחנה צריפים, אז מדווחים שהוא בכלל הוא לא מסכים, כל פעם שאומרים לו, אתה צריך לנוח, אל תבזבזו לי את הזמן, אני כותב תזכיר, הוא לא מסכים לנוח. אז בוודאי שלא יושב ליוצא לחופשת מנוחה באנגליה, הוא יוצא בעקבות הבגידה של הבריטים בצ'כים, ככה הוא רואה את זה.
ההסכמה של האנגלים והצרפתים שהבריטים יספרו חלקים גרמנים בסלובקיה, כן. והוא יוצא לעשות נפשות פוליטיות באנגליה, זה הטעות שלו, כי כשהוא חוזר לארץ הוא כבר כל כך יוצר לעצמו אנטגוניזם שלא נותנים לו יותר לפקד על הפלוגות, משאירים אותם בידיים של הסגן שלו, של בריידן. אבל יש משם כמה קוריוזים, לא חסר כל מה שקשור לווינגייט. איפה שהוא הולך, מישהו תמיד יזכור מה הוא אמר לו, כי הוא אף פעם לא היה, היה אדם לא שגרתי. היה איזה אחד, לורד דיברווק, שהיה איזה מין אל עיתונות בריטי, ווינגייט ניגש אליו ומנסה לשכנע אותו, כי היה לה המון השפעה על הדיברווק הזה, על דעת הקהל. ואחרי שזה עונה לו, אחרי שווינגייט נותן לו את המשנה הפוליטית שלו, והוא אומר לו, אבל אתה יודע, למטבע יש שני צדדים, וינגייט אומר לו, כמובן שיש שני צדדים, יש את הצד הצודק ואת הצד הבלתי צודק, ויושב בטריקה בילי. בכדורי, מאי 1939, הוא נפרד סופית מלוחמי הפלגות. מעבירים אותי מפני שאני ידיד גדול, שאנחנו ידידים גדולים מדי. רוצים לפגוע בי ובכם, אבל אני מבטיח לכם שיחזור. אם לא אוכל לעשות את זה בדרך הרגילה, נחזור כמעטים. הוא יוצא מארץ ישראל במאי 39, שבילקוט השירות שלו כתוב אורד וינגייט, DCO. DCO זה ראשי תיבות, אות השירות המצוין. חייל טוב, אבל במידה שהדברים אמורים בארץ ישראל, הרי הוא בבחינת סיכון ביטחוני, אין לתת בו אמון, האינטרסים של היהודים חשובים בעיניו יותר מהאינטרסים של ארצו, אין להרשותו לבוא עוד פעם לארץ ישראל. הדבר אולי הכי משפיל מבחינתו של וינגייט היה שזה היה כתוב בדרכון שלו, שאסור לו להגיע לארץ ישראל. תחנה האחרונה שלנו, הליכה לכיוון בית העלמין של אנחורים. זה וינגייט על הקבר של שטורמן, זה הקבר היחידי פה, הראשון. עד 1938, בית העלמין של אנחרוד נמצא איפה? מול בגבעל מול. ליד אנחרוד. ליד... היינו שם בחירות קודם. אנחרוד, אני מתכוון למעיין. איפה שכל הילדים קבורים. נכון. ו-17 שנה אנחרוד, גם אחרי שמעתיקה את היישוב לכאן, ממשיכה לקבור, לצערנו יש מתים והם ממשיכים לקבור אותם שם. שטורמן עולה על מערב יחד עם מוסינזון ואתקין, שניים מחבריו, וליד מושב רוויה של היום, כשיש את הפיתולים האלה, שם יש איזה מצבה לפיכם. וקוברים אותם אותו כאן מתוך איזשהו חשש אולי שיחללו את המצבה שלו ולכן קוברים אותו. זה מערב של מוקש או מערב של ירי? מוקש. מוקש. עכשיו תסובב את זה ותראה כמה אנשים באו ללוויה שלו. זה אחת הלוויות, אני חושב שיותר המונית מהלוויה של ביאלי כמה שנים קודם לכן. 34. המוני, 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 המוני אדם. אורד וינגייט על הזר, פה רואים את זה בתמונה הזאת? את הזר. ראו את זה שם, את הצילום. ראו את זה שם, על הזר שווינגייט מניח על הקבר הטרי של חיים שטורמן, כתוב חיים שטורמן, ידיד הערבים, באנגלית כמובן, שנהרג בידי הערבים. ווינגייט, הרצח של חיים שטורמן מזעזע אותו, זה קורה ביום שלמחרת הפתיחה של הקורס המלים, וזה הפעם הראשונה שווינגייט ממש יוצא מכליו, הפעם הראשונה שמתועד שהוא הורג ערבי חף מפשע, שהוא פשוט הוא רוצה לתחקר אותו ומרוב כעס הוא הורג אותו, מורה להרוג אותו. והוא גם נותן הוראה, אנחנו לא לוקחים שבויים, כל מי שחשוד, לא חשוד, יורים, הוא פשוט יוצא עם הפלוגות, עם הפלגות שלו לזירת הרצח, ושם הוא מתחילים לרדוף אחרי מי שאפשר. הוא חוזר והוא כולו בוויברציות, הוא כולו ניסר. הוא מורה לחיים לבקוב לעצור מוניות ומסעיות של ערבים. מביאים אותם לאיזשהו, לא רוצה להגיד בכלל, לאיזשהו שבי פה בעין חרוד.
מפקיעים מידיהם את הרכבים, וכל פעולה וכל סיור שצריך לצאת, מעכשיו הם משתמשים במה שהם מכנים מטטי מוקשים. נוער שכן. משהו דומה, המונית ערבית או איזושהי מסעית של ערבים, נהוגה בידי ערבים, נוסעת לפניהם, כל הדרך יש מכונת עירייה שמכוונת עליהם, וככה הם יודעים שהם לא, אף אחד לא יברח. מהם לא יברח ושלא יתמונו להם מוקשים. יש, איך קוראים לזה בצבא, בהנדסה, יש את הנוכרי שלפני הטנק שהוא התפוצץ, אז יש לו איזה מין... לנו הגרמנים עשו את זה עם היהודים. עוד תמונה, רגע, תמונה של חיים שטורמן. תמונה של חיים שטורמן, הוא מת, שהוא בן 47. הוא היה אדם, איש השומר, מאוד מאוד מתון באופי שלו ועם איזושהי נוכחות. הוא לא הרבה לדבר, אבל כשהוא דיבר כולם הקשיבו, היה לו איזושהי נוכחות כזאת ואיזושהי יריעת כבוד. הערבים קראו לו חוואג'ה חיים. נתנו לו כבוד עצום, והוא שימש מבחינתו של וינגייט כאיש מודיעין מקומי. הוא הכיר את כל הערבים והוא יצר על ידי הקשרים שלו. הוא פייס גם פלגים בתוך המחנות השונים הפוליטיים. הוא ידע לפייס, הוא ידע לפייס את הערבים. וכשווינגייט מגיע, בהתחלה יש ביניהם חילוקי דעות מאוד גדולים, כי וינגייט, השיטות שלו, חיים שטורמן פחד שזה סתם יציס את הערבים. ולאט לאט, לאט לאט הוא ככה, הם מקבלים אחד את השני, ווינגייט מצליח לקנות גם את אמונו של חיים שטורמן, אבל נוצר ביניהם איזושהי הבנה וידידות בלתי רגילה. הם מגיעים לאיזושהי הסכמה שאת כל הפעולות הלא נעימות של לחקור בכוח ערבים, את כל הפעולות בפשיטות של... הרי הכנופיות האלה הם יושבות, אמרנו, בתוך הכפרים. חיים כלבקוב יש לו תיאורים נפלאים שהם מגיעים לשם, הם פושטים על כפר, והם יודעים שיש שם כנופיות, או חושדים שיש שם כנופיות, אבל איך מזהים אותם? כי ברגע שאתה שואל מישהו אם הוא איש כנופיה, הוא יגיד, מה פתאום, אני כפרי פשוט. אז השיטה הייתה לחקור מצד אחד, תופסים את המוכתר, לוקחים איזשהו נער או מישהו אחר מהכפר בצד אחר, מעבירים אותו אצל שניהם, והם צריכים להגיד את אותו שם, מי זה, והם צריכים לראות, כל אחד רושם, כל חוקר שרוקר רושם מה אמרו לו, ומצליבים. אם יש איזשהו הבדל בין מה שאמר המוכתר לבין מה שאמר הערבי השני, אז יודעים שזה איש כנופיה. יש מקרה אחר שאותו מציין חיים כלבקוב. היה איזה קושי באיזה כפר, איזה מין סודני כזה שחור, ווינגייט אומר אותו, עזוב אותו, רואים שהוא פלח. וחיים כלבקוב אומר לו, אני אומר שהוא לא פלח, והם מתחילים להתווכח ביניהם, ואז חיים כלבקוב, אתה אומר, אתה יודע מה, בוא תראה. הוא לוקח את הסודני הזה, שם לו ביד, כזה של דייש, כזה להפריד את המוץ מהתבן, והסודני הזה מתחיל, ועל התנועה הראשונה חיים כלבקוב רואה שהוא לא, חיים כלבקוב הוא יבניאלי, הוא בעצמו פלח. הוא אומר לו, אין לו תנועות של פלח, הבן אדם הזה הוא טרוריסט. אז הם צריכים לזהות את אנשי הכנופיות, צריך המון המון מודיעין, ומי שמספק את המודיעין הזה בצורה הטובה ביותר זה חיים שטורמן. וחיים שטורמן ממתן את וינגייט שלא יהרגו ולא יפגעו סתם, ואם צריך לחקור, איך השיטה, איך הם חוקרים? עושה איזה אירי כזה ענק עם רגליים חזקות, שמים את הערבי בין הרגליים שלו, ככה בצורה כזה, יש שיטות אכזריות עם צבא, אין מה לעשות, זה צבא אימפריאלי, מבחינתו הנייטיב זה נייטיב, זה שיטות שלהם עם די אכזריות. וינגייט הקפיד בהוראה של שטורמן שרק החיילים האנגלים יבצעו את מעשי האכזריות האלה. הוא אומר, אתם, הבריטים, היום אתם כאן, מחר אתם שם, אנחנו אלה שנצטרך להמשיך לחיות איתם. עכשיו לגבי שטורמן ווינגייט נקריא כמה קטעים.
ובאותה הזדמנות, כבר שזה הסיכום של הסיור, אנחנו נספיד פה גם את שטורמן וגם את דינגל. אז ככה. אז אמרנו, טובה שתיקתו של חיים שטורמן משיחתם של אנשים אחרים, זה דינגל אומר על שטורמן. שאול אביגור אומר, חיים היה אחד היורשים התיאורים ביותר למסורת האדירות הנאצלת של השומר בתקופת זוהרו. יוסף פיין, עוד יש עלייה שנייה, כשאינני מעלה בזיכרוני את חיים, אינני רואה לפני דמות אדם מושלמת בכל, במחשבה, בהיגיון, בהיגיון בריא ובשקט, ואלה רכש את עולמו המלא. שטורמן, לפי אומץ רוחנו יכבדונו, הוא היה אומר על הערבים, ולפי מורח ליבנו יבוזו ועלינו לא לפחד. ויש פה קטע מדהים של יורם קניוק, יורם קניוק כותב על האתרה שטורמן, אשתו של שטורמן מתה בגיל 80, והיא מספיקה לשחול את חיים שטורמן, משה שטורמן במלחמת העצמאות, הבן, ועוד שני נכדים, חיים שטורמן ואמיר ברין, שהוא מאחת הבנות, זאת אומרת שבחיי היא מספיקה לשחול בעל, בן ושני נכדים. ויורם קניוק כותב, הם לא באו להיפרד ממי שהייתה המלכה אביונה של ארץ ישראל כשעוד הייתה יחפה, קבר של הדרך אגב פה. אתרה שחלה ארבעה גברים ממשפחתה במלחמות ישראל והייתה כאבן הבזלת שמוצבת על קברה. היא הייתה מאחרוני מאמיני דת היחפנים, דת העמק והאהבה, דת המלחמה והנקם, דת החמלה והכאב. מגרש החנייה של עין חרוד מאוחד היה ריק, ובעיתון כתבו שמשה דיין וגולדה מאיר ואחרים הלכו לפרמיירה של להקת בידור. הם לא באו לעמק להיפרד מהאתרה שתמיד דיברו בשמה, והניחו לזקנים הקיבוצים לבכות את לכתה של מלכת היופי האסור של הסיפור הציוני. ותמיד ככה איזו אהבה כזאת לתת דווקא למי ש... שטורמן זכה בכבוד בעודו בחיים, ראיתם כמה אנשים באו לוויה, אבל אתרה שטורמן שילמה מחיר הרבה יותר יקר מחיים שטורמן, איזו ששכלה ארבעה בעל ושלושה צאצאים, ואף אחד לא בא ללוויה שלה. באותה הזדמנות גם להספיד את וינגייט. צ'רצ'יל מספיד אותו בפרלמנט, זה היה דבר מאוד מאוד חריג. הוא מגיע לכאן, אמרנו, בדרגת סרן, ב-1936 הוא ימות בדרגת רב אלוף, מייג'ר ג'נרל, ב-1944. רב אלוף, אבל זה לא הדרגה הכי גבוהה בצבא הבריטי. והוא, אין אף אחד אחר בדרגה שלו שהוספד במהלך המלחמה בפרלמנט, זה משהו מאוד נדיר. צ'רצ'יל היה אחד האוהדים שלו. אנשים באופן כללי התחלקו לאוהדים של וינגייט ולסונים שלו. הסונים של וינגייט זה בדרך כלל שהוא מראש בז להם, אז הם בזו לו בחזרה. צ'רצ'יל היה מאלה שגילו את הזיקת גאונות של וינגייט בשלב די מוקדם. הוא היה איש של גאונות שהיה יכול גם להיות איש של יהוד מזהיר, הוא אומר עליו. 25 שנה לזכרו, 1961, הקדישו את המעיינות מתחת לכוכב הירדן, עין הידיד, בין פלוגות האש, ועשו כאן בתל יוסף חמור, עשו בבית טרומפלדור, עשו שם איזה סימפוזיון, ככה היו קוראים לזה אז לזכרו. ולקחתי ספדים של לסקוב ושרת. אז לסקוב אומר, זה היה... לסקוב או לבקוב? לסקוב. היה רמטכ"ל, נכון, הרמטכ"ל הרביעי, 50 וספק. מתוך נאום ארוך אני לקחתי רק שורה אחת, שיש בה איזה משהו... אפשר לחשוב שלסקוב הוא איזה חוזר בתשובה. זה היה איש מטרתי, לכולם הוא היה נראה בודד, אולם כפי שאני ראיתי אותו, הוא בכלל לא היה בודד, כי הוא התהלך עם האלוהים. הוא מסביר אותו לנוח. חנוך. לחנוך, סליח. שרת, באותו שרת כמובן, לא ידע לנאום נאומים קצרים, זה הנאום הכי ארוך הוא שם, הוא של שרת. אמרתי 25 שנה להתגלותו, בהדגשה של אורד וינגייט בתוכנו. לא הייתה זאת הופעה רגילה, זו הייתה התגלות.
it was not just an appearance, it was a resilience. זו הייתה דריכת כוכב בשמנו, הכוכב הזה דרך וקבע, זו הייתה הופעה מטאורית בתולדותינו בתקופה האחרונה. ועד כדי כך, איזה רושם עצום לשיר וינגייט על כל מי שכיר אותו. ואני חושב שפחות או יותר, בזה סיום, אני קודם מישהו שזה כל כך הרבה... מה הקשר למכון וינגייט? מכון וינגייט על שמו. למה? הוא היה בספורט? למה? מה הקשר? החליטו להקדיש את זה, לעשות משהו על שמו, אני חושב שזה סיבה, הוא לא פעל שם עד בינתיים. אשתו חזרה לאנגליה אחרי זה? כן. אשתו חזרה לאנגליה, אני חושב שהבן שלו בא... אמרת שהם גרו בתלפיה בירושלים? כן, כן, כן. תקופה קצרה. לא כך קצרה. אחרי 4 חודשים הם עוברים לירושלים, והבית שלהם יהיה כל הזמן בירושלים, עד שהם... זה הבית שלהם שם. וינגייט כל הזמן נוסע, הלוך לחזור, הבית הוא בירושלים. מי חי בירושלים והוא חי בפה. והקבר שלו בארלינגטון? גם כשהוא נמצא בעין חרוד, במפקדה שלו בעין חרוד, הוא נמצא כאן רוב הזמן. אז עדיין... הבית לא זה ירושלים. כן, הוא רק 4 חודשים הוא פה, צריך לזכור. בירושלים... הקבר שלו איפה? הקבר בארלינגטון. אין לו קבר. קבר האחים בארלינגטון. הוא מת בהתרסקות מטוס. המטוס? כן, והקסדה שלו בארצות הברית, כי מי שה... המטוס היה... הלוגיסטיקה בדיוק האווירית הייתה של הצבא האמריקאי ששיתף איתו פעולה. ושלא תזכרו אחרי זה בשאלות בבית. היה לכם הערות, ממש לא היה לי סיום כזה, שכל הערה זה בדיוק מה ששכחתי להגיד, מישהו שאל. אז אולי יש לך. דרך רב, אי אפשר לא להגיד מילה על דרך. כן, תגיד. עידו, עידו חירות. עידו, כן, חירות עם מורה דרך, קדימה. טוב, אז... תתקרב רק לרמקול שלו. כשווינגייט חוזר לאנגליה, הוא מושפל. הוא מרגיש אהוב ונורא, הוא גם מוקצה מחמת מיוס. ובסוף שולחים אותו גם לאינסטיטיושן, למוסד, לריפוי נפשי. כן. זה בשלב, רגע, אני רק... הוא נשלח בהתחלה לחזית בחבש, שם הוא לוקח את אברהם הקביה בתור עוזר שלו. באיזושהי סיבה שאני לא הצלחתי לרדת לעומקה, אז אני לא רוצה להיכנס לספקולציות, הוא מנסה להתאבד. לא מכירים, אנשים שממש אויבים שלו באופן אכזרי, לא מכירים בתרומה שלו בכיבוש אתיופיה. יכול להיות שיש לזה עוד איזה סיבות, אבל הוא מנסה להתאבד, וזו התקופה אחרי זה שעידו מדבר עליה שחוזר לאנגליה. מי היה אז בספרים באנגליה? האיטלקים, לא, זה אחרי צ'מברלין פה. לא, זה תחילת המלחמה, זה לדעתי איפשהו במעבר. זה בחפיף, איפשהו, או פה או שם, זה על הגבול. אולי על התפר, כי צ'רצ'יל דווקא העריך אותו מאוד. זהו, בדיוק, זה מה שאני לא מבינה. ואז בינתיים, בחזית המזרח הרחוק, נלכד כוח גדול של בנות הצבא הבריטי, ועוד ספיחים שלו, בג'ונגלים, שהיפנים מנתקים להם את הדרך, זה כוח בסדר גודל, שכל מה שהצלחתי להבין, ממה שקראתי ולמדתי, משהו בין 50,000 ל-100,000 חיילים, אם אני לא טועה. זאת אומרת, סדר גודל משמעותי, ואי אפשר להגיע אליהם. ולמעשה, אם יישארו שם, הם פשוט ימותו. ווינגייט איכשהו שומע על זה, כי הוא אז לא היה בתפקיד פעיל, והוא מגיע אל המפקדה, ואומר, תשמעו, תנו לי ללכת לשם, יש לי רעיון, אני יכול לעשות משהו, ו... לא כל כך מקבלים את זה, עד שאחד המפקדים זכר אותו מארץ ישראל, אני לא זוכר מי זה היה. וייבול. וייבול, כן. וייבול שהיה דווקא... אוהד גדול שלו. אוהד גדול שלו כשהיה בארץ ישראל, מהיחידים שתמכו בו. כן. וייבול מושך אותו גם אחר כך בסודן, כן. כן, ואז הוא מגיע, הוא נשלח לשם, ונגד כל הסיכויים, בעבודה מטורפת עם הצ'טות בג'ונגלים, הוא מצליח לפרוץ, הוא והאנשים שאיתו צריכים לפרוץ דרך ולהציל את הכוח האדיר הזה שנתקע שם. והדרך שהם פרצו עוברת בשוליים של הג'ונגלים שם, כנראה משיקה לגבול הבורמזי או על יד
ולכן היא קונתה דרך בורמה. מה שכמובן היה השראה אחר כך לפריצת הדרך לירושלים, שנמצאה אותה דרך עוקפת בגבעות שמדרום ללטרון, בואכה מסילת ציון של ימינו. אז, ולכן ההשראה הזו מתבקשת, כי הוא זה שהניח את היסוד ללוחמה היצירתית וההתקפית והמפתיעה והפתעת האויב לכוחות ההגנה רק 7-8 שנים קודם. טוב, תודה רבה למנור. אבל לפני תודה רבה שמגיע לו כל הכבוד, זה לא מבצע ראשון שלו פה בעמק. שני דברים, יהודים, יש משמיץ מידי, אתם יודעים, צריך לשחוט פרות קדושות. יש בחור בשם תום סגב, כדאי לכם לקרוא את האיש הזה, ימי הקלניות. והוא משחיר את וינגייט כפי שאפילו האנגלים לא השחירו, עם דברים נוראים ואיומים, כולל מחלות ונטיות למיניהן, על היותו ערום ו... תופעות אחרות שהוא נהג בהם, אז הם כדאי לקרוא. זכה לכמה פרסים, תום סגב. זה דבר אחד. דבר שני, באמת אתיופיה ובורמה עם שתי מדינות שאני נוהג לנסוע לשם רק בעקבות וינגייט, אז לא רק עד לקבר, אבל בעקבות וינגייט אני נוהג לעשות את זה, וסיפור מאוד מעניין באמת על הכוחות שלו בבורמה. ועוד תוספת קטנה על דרך בורמה. דרך בורמה הייתה אמורה לחבר בעצם עם כוחות של צ'אן קיישק בסין, שהיפנים יקפו אותו מכיוונים אחרים. סליחה, זה טלפון שלי, אני לא אענה. והוא בעצם לא בנה את אותה דרך בורמה, למרות שהוא הלך על חלק מהנתיב שלה, אבל הוא בנה כוחות שנקראו צ'נדיטים, שהיו מעין כמו האנשים שלנו פה בארץ ישראל, רק בורמזים, שנתנו את כל כולם לטובת השחרור מבורמה, השחרור... מה זה? זה ליווי מוזיקלי, זה שלי, שלי. זהו, אז פעם אחת הוא עם אנשי ארץ ישראל, פעם אחרת הוא עם האתיופים, ודרך אגב הוא גינה את האימפריאליזם הבריטי שהוא היה בחבש, ואת האימפריאליזם הבריטי שהיה בהודו, ממש תכלית גינוי. כל המילים הרעות הוא שפך עליהם, ועל כן הוא גם היה לא מקובל, והרבה, די הרבה אנשים הוציאו גינויים לווינגייט אל מול מעט, וכולל אתם ואנחנו שמעללים את האיש המיוחד הזה, גוי, ציוני, אם לא למעלה מזה, כך נאמר. זהו, תודה רבה עוד פעם. אז ככה, יש לנו בסך הכל פה שני רכבים שהשארנו כאן, אז